שלום, הסרטון הבא הוא על אינטגרל כפול. בואו נראה את התרגיל. חשב את האינטגרל y ln x על התחום r, כאשר r הוא התחום הנוצר על ידי x y שווה 1, y שווה שורש x ו-x שווה 2. אז החלק גדול מהסרטון פה יהיה איך לסרטט, אז בואו נתחיל בסרטוט של התחום שלנו. נתחיל עם x y שווה 1. x y שווה 1, אותו דבר כמו, שימו לב ש-x לא יכול להיות שווה 0, כי ב-x שווה 0 זה 0 שווה 1, אז זה לא יכול לקרות, אז זה כמו אני יכול לחלק ב-x, זה כמו y שווה 1 חלקי x. מי שמכיר זה היפרבולה יודע לצייר את זה על הכיפה. מי שלא, בוא נעשה חקירה קצרה. קודם כל y שווה 1 חלקי x, אז התחום הגדרה זה x שונה מ-0. דבר שני, בוא נדבר על חיתוך עם הצירים. אני אומר שאין חיתוך עם הצירים. ובאמת, שימו לב, אם אני מסתכל על ציר x, זה y שווה 0, y שווה 0, 0 לא יכול להיות שווה 1 חלקי x, כן? אין שום דבר ש0 יכול להיות שווה 1 חלקי x, כי 0 לא יכול להיות שווה 1, אז אין מה לדבר. אם אני מדבר על ציר x, אז זה x שווה 0, ציר x, לא, ציר x אמרנו, זה y שווה 0, ציר y זה x שווה 0, ו-x לא יכול להיות שווה 0, זה מהתחום הגדרה שלנו, כן? אז אם אנחנו מדברים x שווה 0, זה לא יכול להיות עם התחום הגדרה, שנייה, נחול כזה, x שווה 0, אמרנו, לא יכול להיות עם התחום הגדרה, y שווה 0, 0 לא יכול להיות שווה 1 חלקי x, אז ירדנו, אין חיתוך עם הצירים. בואו נדבר על הגזירה. כן, על נקודות שחשודות כקיצון, שהנגזרת שלהם שווה 0. אין לי כאן נקודות שלא גזירות חוץ מהנקודות תחום הגדרה. זו פונקציה אלמנטרית. אז בוא נראה, הנגזרת זה מינוס 1 חלקי x בריבוע. היא אף פעם לא שווה 0, אז אין לי n נקודות אקסטרימום. n, כי אפילו אין לי נקודות חשודות, ואפילו אני יכול להגיד שזה קטן מ-0, ולכן אם זה קטן מ-0, אז זה אומר לי שהפונקציה יורדת. אז הפונקציה שלי היא יורדת, כן? פה לא כך ברור איך שכתבתי את זה, אז אני אכתוב את זה פה, אין נקודות קיצון, בסדר? לגבי הנגזרת השנייה, היא יוצאת 2 חלקי x בשלישית, והיא גם אף פעם לא יכולה להיות שווה 0, אז אין נקודות פיתול, והיא ככה, אם x קטן מ-0, אז y תגיים הוא, בגלל שזה חזקה איזוגית, קטן מ-0, אז היא כמורה מלמטה, או כאורה, ואם x גדול מ-0, אז זה y תגיים גדול מ-0, והיא כמורה מלמעלה. זה כמורה, כמו שאנחנו מכירים. טוב, כמעט גמרנו את החקירה, רק בוא נגיד מה קורה בנקודות, באסימפטוטות, אז בוא נראה, שאני מתקרב לאנכית זה נקודות הגדרה. אז מה קורה שאני מתקרב לאפס מימין ומשמאל? שימו לב, אם אני מתקרב מימין, אז 1 חלקי 0 פלוס זה אינסוף. ואם אני מתקרב משמאל, אז 1 חלקי 0 מינוס זה מינוס אינסוף. אז זה מה שקורה שאני מתקרב לנקודה בסיטות האנכית. ועוד נקודה שאני רוצה לדבר עליה, זה מה קורה כאשר אני מתקרב לפלוס מינוס אינסוף. שימו לב, בפלוס מינוס אינסוף, 1 חלקי x, 1 חלקי פלוס או מינוס אינסוף זה תמיד 0, ולכן הסימפטוטה האופקית שלי באינסוף מינוס אינסוף זה y שווה 0 לציר ה-x. אז אני מוכן לסרטוט, כן? הסרטוט ייראה ככה. באמת, כאשר אני מתקרב ל-0 פלוס אני הולך לאינסוף, 0 מינוס אני הולך למינוס אינסוף, כש-x שואף לאינסוף או למינוס אינסוף אני הולך ל-y שווה 0, פונקציה שלי כל הזמן יורדת, ש-x גדול ב-0 היא כמורה מלמעלה, ש-x קטן ב-0 היא כמורה מלמטה. זהו, לא מספיק, אין לנו נקודות חיתוך עם הצירים, על הכיפק, סרטוט לא כל כך קשה, זה חקירה די מהירה, או שתזכרו את זה, הגיע הזמן. טוב, הפונקציה השנייה שלנו, אנחנו הולכים לעשות זה יותר בקלות מאשר חקירה, למרות שהחקירה שלנו לא הייתה קשה, והיא איך אני מסרטט את y שווה שורש x. אז שימו לב, y שווה שורש x, אם אני מעלה בריבוע, זה x שווה y בריבוע.
אז זה פרבולה, רק שהפעם החלפתי את התפקידים של x ו-y, אז במקום ללכת ככה, שזה y שווה x בריבוע, עכשיו החלפנו את התפקידים, אז ציר ה-x תופס את התפקיד של ציר ה-y, אז זה פרבולה כזאת. שימו לב שכאן אומרים לי רק את השורש החיובי, ולכן אנחנו רק עם הענף החיובי של הפרבולה הזאת. לכן אם אנחנו באים עכשיו סרטט את זה, יחד עם הסרטוט של y שווה 1 חלקי x שמקודם סרטטנו, זה מה שנקבל. באדום זה y שווה שורש x, xy שווה 1 זה בכחול. עכשיו אנחנו רואים כבר, כבר בין שני הגרפים האלה, רק הרביע הראשון הוא משמעותי, לא יהיה לי חיתוך ברביע השלישי, אז בואו נעשה זום על הרביע הראשון. יפה שיהיה לנו ככה נקודת מגע, נקודת עין יותר טובה על התחום שלנו. התחום השלישי x שווה 2 זה כבר קל, בשביל הפונקציה השלישית, x שווה 2 זה פשוט ב-2, צריך להעביר קו ישר, אז זה מה שנעשה, x שווה 2, וזהו, הנה התחום שלנו. עכשיו מה שנשאל, אוקיי, אחרי שהבנו שזה התחום, זה איך נלך, איך נמלא את התחום, עם חצים אנכיים או עם חצים אופקיים? תנו לי לשכנע אתכם שחצים אופקיים זה לא טוב, כי, או, זה פחות טוב, כי שימו לב שאם אני עושה חצים אופקיים, אז אני עובר פעם אחת מהאדום לירוק, ופעם שנייה מהכחול לירוק, מה שאומר שאני צריך לפצל את התחום לשניים, לכן אני מעדיף חצים אנכיים, שזה כל הזמן, כל התחום שלי זה זז מהכחול, שזה y שווה 1 חלקי x, לאדום שזה y שווה שורש x. אוקיי, אז בואו עכשיו ככה נכתוב את הגבולות אינטגרציה שלנו. אז שימו לב שאני יודע שפה זה x שווה 2, אבל כשלהריץ את ה-x עם מלא מלא חצים אנכיים, אנחנו צריך לדעת מה נקודת חיתוך פה בין y שווה 1 חלקי x ל-y שווה שורש x, אז בואו נעשה את זה. נציב y שווה שורש x כאן, נקבל x בחזקת 1.5 שווה 1, שזה אומר לי ש-x שווה 1, אז נקודה פה היא 1. אז ה-x, ש-x זז בין 1 ל-2, החצים האנכיים שלי בשביל למלא את התחום יתחילו ב-y שווה 1 חלקי x ויסתיימו ב-y שווה שורש x. אז בואו נכתוב את זה, הגבולות אינטגרציה, x זז בין 1 ל-2, ואז החצים שלי זזים כש-x זז בין 1 ל-2 בין y שווה 1 חלקי x ל-y שווה שורש x, ואנחנו מוכנים לתחילת הפתרון. טוב, קודם כל אומרים לעשות אינטגרל לפי y, אז זה לא בעיה, זה y בריבוע חלקי 2, ה-nx זה בעצם מספר, זה קבוע הרי, עם הגבולות אינטגרציה האלה, תציבו שורש x ב-y, ואחרי זה תפחיתו את הצבא, את הגבולות הטון, את 1 חלקי x, זה מה שנקבל. בואו נוציא גורם משותף ל-nx, נוציא את החצי החוצה, נכתוב את x בריבוע בתור x במינוס 2, זה מה שנקבל. וזה כבר צורה של זורו, אינטגרציה בחלקים, שאלה שנשאלת בזורו, את מי נבחר בתור ויטג, את מי יהיו. אז אני מזכיר לכם, אני מסתכל על הפונקציה ושואל אם אני יודע לעשות לה קדומה באופן מיידי, וללן אני לא יודע, ולכן את ויטג נבחר בתור הפולינום, x מינוס x מינוס 2, ואת u אנחנו נבחר בתור לן x, ואז לפולינום אנחנו יודעים לעשות קדומה, זה x בריבוע חלקי 2, ועוד x במינוס 1, כי יש לי פה סימן מינוס. הנגזרת של u, u tag, זה 1 חלקי x, לאן הנגזרת שלו זה 1 חלקי x, ונזכיר לכם בזורו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה להכפיל את האלכסון המשני, לאן x כפול x בריבוע חלקי 2 ועוד x מינוס 1 בסוגריים, ולהפחית ממנו את האינטגרל של v כפול u tag. אז זה מה שנעשה, אני כתבתי את זה פה, את החצי מ... בחוץ, השארתי בחוץ. את הגבולות אינטגרציה עדיין לא הכנסתי, אני אעשה אינטגרל לא מסוים, בסוף אני אכתוב את הגבולות בין 1 ל-2. אז בואו רק נעשה את זה. בואו ככה קצת נסדר את הסוגריים פה, נכפיל ב-1 חלקי x את הסוגריים, זה מה שנקבל, כן, x מינוס 1 זה 1 חלקי x, אז יצא לי פה 1 חלקי x בריבוע. בואו נעשה אינטגרל, האינטגרל של x חלקי 2 זה x בריבוע חלקי 4, של 1 חלקי x בריבוע, זה האינטגרל זה מינוס 1 חלקי x. אוקיי, סימן מינוס מבחוץ שמתי, אגב צריך להוסיף פה חצי כמובן, סליחה,
נמשיך את התרגיל. עוד פעם, צריך להכפיל את כל זה בחצי. בוא נחשוב עכשיו את האינטגרל עם הגבולות אינטגרציה. כן, אמרנו זה בין 2 ל-1, אז מה שנשאר לי זה להציב 2 ב-x, ואחרי זה להפחית ממנו את הצבה של 1, ובסופו של דבר זה מה שאנחנו נקבל אחרי צמצומים. וסיימנו את התרגיל. שיהיה לכם המון המון בהצלחה.